היום אני הולך לשחק במשחק דיון ברובלוקס עם אחותי, אז בואו נתחיל. יאללה, בואו נתחיל. לי זה נכנס כבר. גם לי. סתם. זה לא נכנס, אם עכשיו זה נכנס. רגע, למה אתה מעניין הזה? נכון. אני כאן. רגע, בוא נראה לי קיבלתי 206. טוב, זה רק מזל, זה לא משהו. 51. אני אקבל את התינוק? לא יודע אם תקבלי. ומה אתה? לא יכולים. אני 216. יש פה עוד מישהו שיש לו סקין כמו שלי. סתם אין לו, פשוט יש לו את הכובע כמו שלי. הנה, יש פה מישהו כמו שלי. איפה? איפה את? אני קופצת. איפה? אני רואה אותך. יש לך שיער לבן. איך? סתם לא. יאללה, עוד 20 שניות זה מתחיל. מה זה ככה? זה ככה, עוד 10 שניות. 9, 8. וזה מתחיל. יאללה, בואו תנוס לשחק. אני 4, 4, 6. איזה מספר את? 2, משהו כזה שכחתי. אוקיי. נכון, נחצים פה. למה אין את הריצה? מי זה? אם אני מקבל. מי זה? לא יודעת, פשוט נכון. המחשב התקלקל פשוט. תראי, למה זה כל רגע עושה לי אותך? אז פתאום, מה, אני בן? אוף. אותו דבר, זה תמיד נשאר אותו דבר. מי זה אתה? כן. איך זה? זה לא מאוד החליטה. לא. איפה?
עכשיו זה מתחיל מההתחלה. Green light. Green light. 僕はこっちピアス חכי, תחכי לי. חכי לי. חכי. לא הורגים אותי. תדעי איתו. זה לא ממש טוב להתערלל יותר עליו. איפה זה? כאן אמרת לי לרקוד איתו. אני רואה. רגע, אני צריכה לראות מה המספר שלי. אני 056. אני 3. אני 030. איפה אתה? אני כפותי. אני פה. בדרך. מה? איפה? לא, היית אותי. אני כאן. זה אתה? 030, זה מספר טוב יש לך. מה זה משנה? נכון. מה? אבל שיחקתי 52, איך עכשיו 51? לא, זה 51 ניצחונות. לי יש 86 ניצחונות, אמה. לא, פשוט הצלחתי. לפחות לעבור שלב? כאילו זה נותן? כן, את צריכה לעבור. אם תעברי את כולם, ביחד כולם. 6. יש פה מישהי שעומדת שמה. מקבל את הלך עליהם. ילדים, תגידו להם שאני רוצה את התינוק. זה הכי כיף. אני קופצת, אני הולכת, זה השלב שלך, זה השלב שלי. אם אני לא מקבלת את התינוק, הלך עליהם. יאללה, למה אתה דורית? די. בוא נראה מי מקבל את התינוק. אני גם רוצה את התינוק. זה לא את, אמה. נכון, זה לא אני. או שזה כן, אני לא יודעת. זה לא יענו. אני לא יודעת. עוגיות, אוקיי. מפתח. אוקיי, גולות. לא רציתי עוגיות. 51. רגע, זה אני 51. לא, אני שכחתי ניצחון. פעם הייתי נתינוק, נכון? לא, אני לא הייתי. איך לא הייתי? זה דווקא שלי, להיות כאן. זה ניתן לה. איפה? אני פה דוחת מהכם. אתה 2-8. לא. Green light. Red light. מה זה? Green light. Red light. זה אתה? Green light. Red light. Green light. Red light. Green light.
יוצאים מישהו החוצה. מי זה? טינה ומטרת אחת שהרמת Green light. שהרמת אותו. מה אתה מסתכל עליי? אני מסתכל עליי האדום הזה. בואי רד. Green light. איפה אתה רואה? Red light. למה רוצים ככה אם הורידו לחיים? יש, הורגים פה Green מישהו. light. Red light. אני אהבתי אותו. עוד מישהו הורגים פה. לא, אני אוהבת אותו. אני אוהבת אותו. 15 שחקנים מתו. יש. ממש את אוהבת אותם. סתם. אתם יודעים שזה בצחוק. יאללה, איזה שלב עכשיו. בוא נמשיך, שיהיה לי זמן כיף. 12, 14, 16, אחרת למה התחלתי לשחק? כאילו, אם אנחנו לא רוצים, אז לא הייתי אז אולי אני חושבת אני הגעתי שני. אוף, אני הגעתי אחרונה. עכשיו עוגיות. אני רואה אותך. לא אתמול אני ככה. אני רואה אותך, איפה? אני אקח משם. לא. אני הולך לפה. אז אני. לא תספיקי. כן. אם זה משולש. במקורב? או... לא, היא לא. כאילו מיסטריה או כוכב? מה זה? לא, איזה חרא. אוי לא. לא. מה זה? בסדר, לי יש קשה יותר. אני לא אספיק בחיים בזמן. אני איתך? לא, שיט. אוי לא, טוב, אני אסתדר. יאללה, אוף. יאללה, אתה תפסיד. אחד ואני בוא נמשיך, המשכתי. נסעתי. לא המשכתי. איזה זה? טוב, נראה לי... כן, המשכתי. נראה לי זה הסרטון להיום. לא המשכתי. נראה לי זה הסרטון להיום, לא הצלחנו הרבה היום. כן, אז אפשר להתראות. ביי. ביי, היה כיף איתכם, ונעשה סרטון אחר, ביי. ביי. ביי.